היי, היום אראה לכם תוכנה שהופכת טקסט לדיבור אנושי. לתוכנה קוראים play.ht. הקישור לתוכנה נמצא בתיאור הסרטון. לתוכנה צריך להירשם, אני כבר נרשמתי. לוחצים על Go to Discord ואחר כך על Create Audio. שלב ראשון, צריך לכתוב את הטקסט, אפשר לעבד אותו באמצעות אימפורט. ניתן כרגע להעתיק מאתר אינטרנט ובהמשך במסמך PDF. אנחנו נכתוב משפט קצר. ניתן לבחור את השפה. יש שפות רבות. בכל שפה יש דוברים ודוברות שונים. למשל באנגלית, US, יש אפשרויות רבות. אני יכולה שהדובר או הדוברת יהיה גבר, אישה, ילד. אני יכולה לבחור את סוג הדיבור, מכירות, דברי הסבר ועוד. אני אבחר את ג'ני. ניתן לעשות הפסקות בדיבור. אנחנו לא נעשה זאת. ניתן לקבוע את גובה הקול. לחלק מהדמויות דברים מיוחדים, כמו כועסת, שמחה. ניתן לקבוע את מהירות הדיבור. ניתן להוסיף דוברים אחרים. לדוגמה, אני אוסיף את אותו המשפט בעברית. אחרי שסיימנו, אנחנו לוחצים Convert to Speech. ניתן לשתף את הסרטון, להוריד אותו. Hey, I will show you a new software. שלום, אני אלמד אותך תכנה חדשה. אם אהבתם את הסרטון, הירשמו לערוץ, לחצו על הפעמון, סמנו לייק או תנו תגובה. לתוכנת play.ht לחצו לחצי על הקישור שבתיאור הסרטון.